הוא בעצמו אומר, אני לא מאמין שזה אני. עד שהוא לא נשוי, הוא חושב שהוא בעל מידות טובות, הוא מצליח להתגבר, אבל יש אחת שקוראים לה אישה, הוא ידע, אתה צריך את הקוף מהקופסה, היא אלופה. אתה יודע בדיוק איפה ללחוץ, ופתאום אתה רואה, מה זה? זה דוברמן. לא הכרת אותו עד היום, יתגלה לך מי אתה. אז גם שאדם נראה טוב מבחוץ לפני הנישואין, זה עדיין לא מגלה כלום. בוא נראה אותך אחרי הנישואין, שם זה האימון האמיתי. צריך לדעת לנשוך שפתיים, ולפעמים האדם מתפרץ, אבל צריך לדעת גם לתקן. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אבל יש מה לעשות. זה לא אין מה לעשות, יש מה לעשות, צריך ללמוד הרבה מוסר, ואחרי שקרה מה שקרה, צריך לדעת להתעשת ולחזור בתשובה. יש ניסיונות, יש קשיים, אבל זה הבניין. עשה לו עזר כנגדו. מה זה? זכה, עוזרתו. לא זכה, מנגדתו. מה זה מנגדתו? חסכת אותו. אבל עשה לו עזר, איך העזר? על ידי הכנגדו. איך העזרה? על ידי זה שהיא נגדך, זה יוצא לך את העזרה. היא למעשה עוזרת לך להכיר את המידות שלך ולהילחם בהן, כי לפני זה אתה לא יודע מי אתה. אבל האישה שמוציאה לך את הקוף, אז היא גורמת לך להכיר מי אתה, ואז אתה מבין, בואי נה, אני ממש לא נורמלי, אני עצבני, אני משוגע, אני... תרגע, תרגע, בן אדם. שאנשים שומרים את הבית, שומשתוללים, צורחים, כללים, שומרים. נורא והיום. נורא והיום, זה מידות של רשעים, זה מידות של אנשים לא שפויים. אחד מאיתנו צריך לדעת שהעבודה של האדם, אתם יודעים, היה אריסטו. הרמב״ם היה מאוד מחזיק מאריסטו, אבל היה מתנגד מאוד לדעות שלו, כי הם היו נגד התורה. אבל בתור בן אדם, בתור ידיעות של מדע, הוא מאוד החזיק מאריסטו. אז הרמב״ם, מספרים על אריסטו, שהוא היה שולט מאוד מאוד במידות שלו ברמות שאי אפשר להבין את זה. אז יום אחד אשתו עמדה וקיללה אותו ליד אנשים, לאדם מורם מעם, זה אריסטו, זה החכם הכי גדול של הגויים, אריסטו, הפלטון, זה אנשים, אני מקללת אותו וצועקת, לא, אז כאילו לא קרה כלום. עכשיו, מרוב שהיא התעצבנה וכעסה, אז היא לא יודעת מה לעשות, היא הלכה יבד לי מים קרים בחורף, ושפחה לו על הראש, אמרו, זהו, פה הוא קם פוצץ אותה. הוא קם, הוא עושה לעל נטילת לולב, והוא לא עשה כלום. הוא תגיד, איך זה יכול להיות? צעקות, כללות, זה המדע, אבל מה אם אחרי זה? אמר, חבר'ה, אני יודע תמיד שאחרי הרעמים בא הגשם. אז לא היה לי בכלל פלא, לא התפלאתי. אחרי הרעמים בא הגשם. זו שליטה מטורפת. שליטה מטורפת. אבל צריכים לדעת, באדם תמונים כוחות על. כוחות על. רק צריך לגנות אותם. זה תמון בתוכך.